אחוז אחד. יפה, אז בוא תראה. בשנים האחרונות, כמו שאתה בוודאי יודע, לא מציפים, רגע, מציפים את הרשת, עשרות מיילים, הרצאות, סרטונים, מחקרים, כולם מזהירים מפני סכנות החלב, המשקה הזה שנצרב בתודעה מינקותנו כסמל של בריאות וחיוניות, הופך לאחרונה כמעט רעל. מה לא נכתב ולא נאמר על חלב, חלב פרה יש להדגיש, שהוא לא נועד לבני אדם, שהוא מעורר אלרגיות לך, שהוא גורם לבריחת סידן, לא להכנסת סידן, אפילו לסרטן שלא נדע. ואז בא הילד שלך, הוא מתכנן למילקי או לסמיץ' עם קוטג' או הילד שלך, ואת עומדת בתווך עם כל האינפורמציה שרכשת מילדות ופשוט לא יודעת מה לעשות. בסוף את נכנעת, כמובן מכינה את הסמיץ' או נותנת את המילקי ומרגישה אם לא רוצחת, אז מינימום אמא חסרת אחריות או אבא במקרה של דוביק. נכון. לא מעט הורים יש במערכת המגזין שלנו, אז החלטנו פעם אחת ולתמיד לצאת ולבדוק איפה נמצאת האמת. רומי נוימרק נשלחה אל המשימה, וזה לא היה פשוט. פרה זה דבר שמגיב מאוד טוב לתנאים. ככל שלפרה יותר טוב, לנו יותר טוב. שאתם רואים שחולם כרגע זה דור שלישי פה ברפת. אבא שלי התחיל עם פרה ושתי עגלות. אני נולדתי פה. נראה שאני גם עמיד פה. ברפת של אלון קמה במושב אביגדור שבדרום מייצרים יותר ממיליון ליטר חלב בשנה. רפת אחת עם 940 רפתות ברחבי הארץ שמייצרות יחד מיליארד ושלוש מאות מיליון ליטר בשנה, והביקוש רק גדל. כל אחד מאיתנו צרח רק השנה 180 ליטר חלב. משהו כמו 900 כוסות חלב, גבינות ומעדנים. בשנה. החלב הוא המזון המושלם ביותר. במילים אחרות, שוק החלב הוא שוק אדיר שמגלגל מיליארדי שקלים. אבל איכשהו בזיכרון הקולקטיבי הישראלי, צרובה תמונה לא ממש מעודכנת של ענף חלוצי ציוני שבו כל פרה קיבלה שם חיבה, וכל אמא ידעה שילד בריא חייב לשתות חלב. בחיים יכול להצליח אך ורק אדם שבאורכיו זורם חלב. מתחת לאף שלנו רוכשת בשנים האחרונות אחת המלחמות הסוערות ביותר בשוק המזון. הקרב על החלב. אמנם הענף התקדם והפך מדעי יותר מתמיד, אבל כמה מהמחקרים החדשים קוראים תיגר על כל מה שגדלנו עליו. חלב בריא? לא בטוח. הכי איכותי בעולם. כך נראה מזון שחלקו גדול הוא מוגלה. לא תמצאו עטים מלוכלך. אין דבר כזה עטים מלוכלך. המזון שלהם מורכב משמנים סריפים לשלשת של בעלי חיים ומזון עיגולי. אין בזה הורמונים ואין בזה אנטיביוטיקה. זה אוכל טבעי שכולל גרעינים וכוספאות וחצירים ותחמיצים ללא שום תוספות. וכל זה מגיע לחלב שלנו ולילדים שלנו. ילדים, בוקר טוב לכולם. בוקר טוב. בוקר טוב. איתי, תתחיל להרים את עצמך. תומר, בוקר טוב. קלי וערן שפירה מקריית אונו החליטו לנקות את הגוף מרעלים לפני 3 שנים. הכנת חלב שקדים? כן, תרי אתמול. איי, נהדר. מאז, חלב לא נכנס למטבח שלהם. אני חושבת שכל חברות מוצרי החלב היו אצלנו במקרר, בכמויות מאוד גדולות, ואת הכל הוצאנו. יש איסורי גמילה? לא, ממש לא. לא, זה היה מהר מאוד טוב. זה היה טוב, זה מיד את מרגישה, לפחות אני הייתי משתעל המון, המון לך. אין את הדברים האלה יותר. אין את הדברים האלה יותר. צריך להפוך אותם. אבל הדיאטה החדשה פיצלה את המשפחה. אין מה לאכול, יש רק עשבים. מה, ניצב? לא רואה בזה הצדקה. חושב גם שהגוף כן צריך את החלב. יש בו חלבונים וסידן, וזה חשוב. אני, אם זה היה איזה משהו מוכח, אז יכול להיות שהייתי כן זה, אבל בינתיים זה לא רואה איזה צורך להפסיק עם חלב. חלב. אורג חלב גורם לתחלואה, חלב גורם לסבל. אתה רוצה להגיד לי שמרעילים אותנו? כן, חד משמעי. דוקטור ראול רודריגז, שמתמחה ברפואה מערבית וסינית,
הוא אחד מעשרות רופאים, חוקרים, תזונאים ואנשי רפואה משלימה מכל העולם שממליצים לנו קודם כל להימנע מחלב פרה. הם מאוגדים בארגונים משלהם והספרות המקצועית בתחום זמינה בכל חנות ופורחת בעיקר באינטרנט. חלב פרה לא טוב לנו. תוצרת חלב צריך לפרסם כמו סיגריות, עם אזהרה. הוא מלא באופן דרסטי סרטן, הוא גורם לאלרגיות, הוא גורם לבריחת סידן, הוא גורם לסכרת. נכון להיום אין אף ארגון בריאות נחשב בעולם שחקר לעומק וללא פניות את האזהרות של מתנגדי החלב. ולכן גם לנו אין אפשרות להכריע. אבל בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת הרווארד היוקרתית, שחוקריו אוספים מידע מקיף על תזונתם של יותר מ-100 אלף נבדקים, כן הזהיר לפני שנתיים מצריכה של יותר משתי מנות חלב ביום למבוגר. We don't think you need to have a glass of milk at every meal. So instead we have water, tea or coffee. You know, you can have one or two glasses of milk a day, but it doesn't need to be at every meal. זהו אחד ממוסדות המחקר המשפיעים ביותר על צריכת מוצרי מזון בארצות הברית, והוא מצביע על קשר מסתמן בין שתיית חלב לסרטן ההרמונית ולסרטן בשחלות. הציבור חייב להיות מודע לנזקי תוצרת חלב, ואם מישהו בוחר לאכול גבינה טעימה, לבריאות, אבל לפחות שיהיה מודע ולא יצרוך את המזון הזה במחשבה שזה מזון בריאות. אין שחור ולבן מבחינה מחקרית, אבל מסך הטלוויזיה משדר מסר מאוד החלטי. העצמות שלי חזקות מאוד. נכון, כי אתה אוכל לפחות 3 מוצרי חלב ביום. אז מה עכשיו משקה חלב? משקה מוכן, בו ויטמין וסידן. 3 מנות של מוצרי חלב בכל יום. אז מה עכשיו משקה? אנחנו בוחרים בתוצרת חלב, מכיוון שכך אילפו אותנו, כך איפנטו אותנו מילדות. תעשיית החלב עם תקציבי הפרסום הגדולים ביותר בעולם מזה שנים רבות, דחפה אותנו לאכול תוצרת חלב. כך שהאם, כשהיא נותנת תוצרת חלב לילדיה, חושבת שהיא עושה דבר טוב. אתה שותה חלב? לא. לא, מה פתאום? יש לרכת לימוד לגני הילדים ולכיתות הנמוכות שנקראת סידה ודן, שבה אומרים לילדים, אם לא תאכל 3 מוצרי חלב ביום, העצמות שלך יהיו חלשות וישברו. עכשיו, זו אמירה שערורייתית ביותר. סיפרתי את הדבר הזה ברדיו, על הערכה הזאת שמופצת לגני הילדים, למרות שמשרד החינוך לא מתיר. מיד קיבלתי פנייה ממועצת החלב, שאני שקרן, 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 ואם שאני לא אחזור בי מדברי השקר שלי, אז הם שומרים לעצמם את הזכות להגיש תביעת דיבה בלי הוכחת נזק. אמרתי, אוקיי, מה אני עושה? אז הרמתי טלפון למשרד החינוך, והם אמרו לי, אכן, אסרנו על כניסת המערך השיעורים הזה לבתי הספר, והם ממשיכים להפיץ אותו. במאבק בין אברי גלעד למועצת החלב, ייאלץ להכריע בית המשפט. פנינו לקבל תגובה ממועצת החלב, חברה פרטית המאגדת את יצרני החלב ואת משווקה ונמצאת בפיקוח ממשלתי ומממנת מכספם את הקמפיינים הגדולים. אבל זה לא היה פשוט. למה המנכ״ל וגם הסמנכ״ל לא מוכנים לדבר איתנו? אנחנו קבענו את היום הזה מראש. שלום. שלום. היי, רומי, ערוץ 10. שלום, שייקה. נעים מאוד. שייקה דרורי ממושב נורדיה שבשרון, מנכ״ל מועצת החלב, כבר עבר מזמן למצב של מגננה. בסוף הוא מתרצה, הוא מסכים להתראיין, אבל אחד מעובדיו מצלם בעבורו את השיחה. מועצת החלב מקדמת את המדיניות של משרד הבריאות, לא של מישהו אחר. והמדיניות של משרד הבריאות היא לצרוך 3 מוצרי חלב ביום. הפעילות בבית ספר, כמובן, עם ובאישור משרד הבריאות והחינוך. במשרד החינוך מסרו שהם לא מאפשרים את השימוש בערכות מועצת החלב בגני הילדים. את שייקה זה לא משכנע. הוא עובר לחזית הבאה, האינטרנט. מי האנשים מאחורי זה? השמות אצלנו. למה השמות לא באינטרנט? למה אותם אנשים יכולים להרשות לעצמם, להגיד לי ולך ולילדים שלנו, מה לצרוך, כאילו שהם מבינים, כאילו שהם רופאים, כאילו שהם יודעים לקרוא, אנחנו הרי לא יודעים מי אלה. בן אדם קורא באינטרנט שאסור לו לתת לילד שלו את מה שכל ארגוני הבריאות בעולם, כל משרדי הבריאות בעולם אומרים שזה טוב. אני אראה לך בדיוק
לא, דרך אגב, אני כבר אומר, אל תשאלי אותי עניינים רפואיים. אני לא רופא. מי שצריך לתת תשובה אם חלב הוא בריא, זה משרד הבריאות. אז הלכנו לשאול במשרד הבריאות. לא יודע, אנחנו עד התרשמת שיש מקום שמשרד הבריאות תגיד שאסור לאכול לך חלב. לא יודע, יש בזה מדינה שמשרד הבריאות כלשהי בעולם אמרת. פרופסור איתמר גרוטו הוא ראש שירותי בריאות הציבור, וגם הוא לא מקבל אחריות על הסיפור של סידה ודן. הנה, תסתכל. אנחנו צוות סידן, איפה אנחנו נמצאים? נכון, בתוך מוצרי חלב. מי יודע כמה מוצרי חלב צריך לאכול כל יום? נכון, 3. אוקיי, אז אני, כמו שאמרתי לכם, אני לא, זאת אומרת, זה לא מסר שמשרד הבריאות בוודאי לא התחבר אליו של 3 מוצרי חלב ביום כאיזשהו מס. בעצם מה יש לנו בחלב? יש לנו חלבונים, אז אפשר להביא את זה ממקור אחר, או מקטניות, או מבשר, כמובן. את הסידן אפשר לקחת ממקורות אחרים. ויטמינים שישנו בחלב אפשר לקחת, זאת אומרת, יש חלופות לדברים האלה, למשרד הבריאות אין שום בעיה עם זה, להפך, אנחנו בהחלט חושבים שזה גם גישה נכונה. אז במשרד הבריאות מבהירים שאין חובה לצרוך 3 מנות חלב ביום, וזהו, פחות או יותר. כל עוד אף מדינה לא תשנה את ההמלצות ולא תכריז על חלב מוצר לא בריאותי, בישראל לא מתכוונים לעשות דבר. סכומים גדולים מאוד של כסף מעורבים כאן, ושוק החלב והתחליפים שלו ימשיך להיות מוצף בנתונים סותרים. מי כאן החתול, מי השמנת ועל מי צריך לשמור, זה כבר אתם תחליטו.